בשיעור היום אני רוצה לדבר על מגוון שירותים דיגיטליים שאתם יכולים להציע כדי להתפרנס באינטרנט. מה זה שירותים דיגיטליים? שירותים דיגיטליים זה שירותים שאפשר לספק אותם באופן מקוון. באמצעות האינטרנט אין צורך בפנים מול פנים, במפגש פיזי. דוגמאות נפוצות זה כתיבת שירותי כתיבת תוכן, שירותי ניהול מדיה חברתית ועיצוב גרפית, אבל ביניהם יש המון המון תתי קטגוריות, עריכת וידאו, יש יצירת תוכן מסוג מסוים לרשתות שאתה יכול להתמחות בו ולאו דווקא כל מה שקשור לניהול המדיה החברתית. היתרון בדרך הזאת להתפרנס, זה שזה מאפשר גמישות רבה מאוד בעבודה, עבודה מהבית, פוטנציאל הכנסה גבוה, וגישה ללקוחות מכל העולם, כי בעצם המיקום הגיאוגרפי שלך לא משנה לאף אחד, אוקיי? וגם המיקום הגיאוגרפי של הלקוחות הפוטנציאלית, אוקיי? אוקיי, אז בואו נדבר רגע על כתיבת תוכן. כתיבת תוכן זה יכול להיות כתיבת מאמרים, כתיבת פוסטים לבלוגים, זה היה בדיוק את התי קטגוריה שדיברתי עליהם, כתיבת דפי נחיתה, כתיבת סקריפטים לוידאו, תוכן שיווקי ועוד. התוכן נועד לעזור לעסקים להעביר את המסרים שלהם, לקדם מוצרים, שירותים ולהגדיל את המעורבות של הקהל, אוקיי? מי צריך שירותי כתיבת תוכן? כמעט כל עסק צריך תוכן מקוון, תוכן אינטרנטי, כולל חברות קטנות, סטארט-אפים, בלוגרים ואתרי סחר אלקטרוני, אוקיי? כשמישהו יש לו כתיבת תוכן איכותית, זה יכול לשפר מאוד מאוד את הנראות שלו בגוגל, ולקדם ולבנות את המותג, אוקיי? איך מתחילים עם כתיבת תוכן? התחלה יכולה לכלול יצירת תיק עבודות, איזשהו פורטפוליו שמראה את העבודות שלך ואיפה כתבת, או עבודה בפלטפורמות של פרילנסרים, כתיבה עבור אתרים קטנים כדי להתחיל לצבור עבודות שתוכלו להראות, והשתלבות בכל מיני פרויקטים קטנים אחרים כדי לצבור ניסיון ולמלא את תיק העבודות, אוקיי? האופציה השנייה זה ניהול מדיה חברתית. זה יכול לכלול תכנון, יצירה, פרסום של תכנים בפלטפורמות חברתיות כמו אינסטגרם, פייסבוק, טוויטר, לינקדאין, פינטרסט, טיק טוק ועוד, אוקיי? הניהול, כשאתם מנהל מישהו את המדיה החברתית, יכול לכלול גם אינטראקציה עם הקהל שלהם, ניתוח ביצועים, אופטימיזציה של התוכן, אוקיי? מי צריך מנהל מדיה חברתית? עסקים מכל הסוגים, באמת, משפיענים, עמותות, ארגונים קטנים, ארגונים גדולים, הם זקוקים למנהל מדיה חברתית או מנהלת כדי לשמור על הנוכחות שלהם האינטרנטית, שהיא תהיה פעילה ולבנות מותג חזק. איך מתחילים להיות מנהל מדיה חברתית? אפשר לייצר עמודים לדוגמה, אפשר לעבוד בפרויקטים קטנים, אפשר להשתלב בפלטפורמות של פרילנסרים ופרילנסריות. חשוב מאוד שתלמדו על כלים לניהול מדיה חברתית ואיך לייצר תוכן מעניין ומושך. והדבר האחרון שרציתי לדבר עליו, עוד דרך להתפרנס בעזרת שירות דיגיטלי, זה לתת שירות של עיצוב גרפי. עיצוב גרפי זה תחום שאחראי על יצירת אלמנטים ויזואליים כמו לוגוים, מודעות, בנרים, דפי נחיתה, עיצובים עבור המדיה החברתית, והמטרה היא להעביר מסר חזותי, להשפיע על תחושות הקהל. מי צריך מעצבים גרפיים? עסקים מכל התחומים, בלוגרים, משפיענים, מותגים, זקוקים לעיצוב גרפי כדי לבנות זהות חזותית וליצור תכנים מושכים שימשכו קהל למרחבים שלהם. איך אנחנו מתחילים בתחום? אז כמובן, זה מאוד עוזר אם יהיה לכם תיק עבודות, אתם יכולים ללמוד, לעשות קורסים קצרים וממוקדים וזולים בתוכנות עיצוב כמו פוטושופ, אילוסטרייטר, קנווה, אפשר להתחיל לעבוד בפרויקטים קטנים ולצבור ניסיון תוך כדי למידה, אוקיי? אז איך בוחרים את השירות שמתאים לך או לך? מן הסתם, להתחיל להתגלגל לכיוון של תחום שיש לכם עניין בו, יש לכם קצת מיומנויות בו אולי, ואחרי זה לאט לאט להרחיב את היכולות לתחומים נוספים. לדוגמה,
כתיבת תוכן יכולה להשתלב עם ניהול מדיה חברתית, או עיצוב גרפי, או, ועיצוב גרפי, ואז אתם בעצם יוצרים חבילת שירותים מקיפה, אוקיי? עם הזמן תוכלו לייצר חבילות שמותאמות אישית ללקוחות שלכם, שכוללות כתיבת תוכן, ניהול מדיה, עיצוב גרפי, וזה בעצם מגדיל את הערך המוצע ללקוח ומעלה את פוטנציאל ההכנסה שלכם. אז אלה הדרכים, נתן לכם פה בעצם שלוש דוגמאות לשירותים דיגיטליים שאתם יכולים להציע. תחתם יש המון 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 אופציות שונות שאפשר להתמחות בהם. ככל שאתם יותר מומחים במשהו, ככה, אגב, אחוזי ההצלחה שלכם גבוהים יותר. כלומר, אם אתם נישתיים, אם אתם רק טובים בלערוך וידאו לרילים, זהו, זה הדבר היחידי, אתם מסודרים, וכן הלאה, לבחור, או אם אתם רק כותבים תוכן לדפי מחירה. זה המומחיות שלכם, כתיבה, שיווקית, מחירתית, לדפי מחירה, נישה מעולה וכן הלאה. אז בהצלחה, אלה אפשרויות, שירותים דיגיטליים מהבית, שירות כזה אפשר להציע מהיום להיום. ליטרלי, זה הדרך הכי מהירה שאני מכירה להכניס לקוחות בדלת. בהצלחה.